שלום, אני יוליה, והיום אנחנו מדברים על פונקציה מעריכית. מה נלמד היום? היום אנחנו נדבר על שני סיפורי רקע, נדבר על קשר בין גרף הפונקציה המעריכית לבין המגזרת שלה, ונמשיך להרחיב משפחה של פונקציות מעריכיות. אז, גילוי מספר E, כשאנחנו דיברנו על פונקציה מעריכית וגזרנו אותה בשיעורים הקודמים, אז נתקלנו באיזשהו... סימון לא ברור, lan, lan. ואז נכנסנו גם מספר e. והיום אנחנו נדבר מהו המספר הזה. אז, שאלת השאלות. ברצוננו להשקיע שקל אחד בהשקעה הטובה ביותר, כי כל אחד מאיתנו רוצה להרוויח כסף. בנק א', כל הבנקים נותנים את אותה ריבית שנתית של 100 אחוז, אבל בתנאים שונים. בנק א' משלמת ריבית כעבור שנה. בנק ב' משלם 50 אחוז כל חצי שנה. בנק ג' משלם שליש כל שליש שנה כל ארבעה חודשים, ובנק ד' משלם לנו 25 אחוז או רבע כל חצי, כל, כל רבע שנה או כל שלושה חודשים. אז איפה כדאי לנו לה, להשקיע כסף? בואו נראה. אם יש לנו בנק א', בואו נראה מה אנחנו מקבלים בו. כעבור שנה בבנק נקבל שקל אחד שהשקענו ועוד שקל אחד שהרווחנו. סך הכל נקבל שני שקלים. בבנק ב', כי עבור חצי ראשון של השנה אנחנו נקבל שקל אחד ועוד חצי שקל של עבור חצי שנה. ואז כרגע יש לנו שקל וחצי. ואז יש לנו עוד שנה, עוד חצי שנה. ואז כשאנחנו ממשיכים, כבר בחצי שנה השנייה אנחנו נקבל רווח גם על חצי שקל שקיבלנו בחצי שנה הראשון. כלומר, אנחנו נקבל 50 אחוז לא על שקל, אלא על שקל וחצי. ואז שימו לב שהרווח שלנו עולה, במקום שני שקלים בבנק א', נקבל שני שקלים ו-25 אגורות בבנק ב, ב'. בואו נראה מה קורה בבנק ג'. בבנק ג', בשליש הראשון של השנה, אנחנו נקבל שליש מהשקל. בשליש השני של השנה אנחנו נקבל שליש גם על שקל ושליש. כלומר, אחרי שני שלישי של השנה, זה הסכום שיהיה בידינו. ובשליש השלישי של השנה אנחנו נקבל כעבור שנה בעצם, בסוף שליש השלישי, זה הסכום שאנחנו נקבל. כמה זה יוצא בכסף? בואו נראה, אם אנחנו ניקח מחשבון ונבדוק את זה, בואו נראה. יש לנו שקל ועוד שליש, וכל זה בחזקה שלוש. אנחנו נקבל שני שקל, שני שקל ושלושים ושבע אגורות. ואז מה אנחנו רואים? שכרגע בין שלושת הבנקים, בנק ג' הוא הכי משתלם. בואו נלך לבנק ד', בנק ד' נותן לנו כסף כל רבע שנה. זה אומר שברבע הראשון של השנה יהיה לנו שקל ורבע, ברבע השני של השנה אנחנו נקבל רווח שלנו על שקל ורבע, בשליש השני של השנה אנחנו נקבל כבר רווח על רווח של רבע הראשון, רווח של רבע השני, ובסוף התקופה, שימו לב, אנחנו נקבל רווח, אנחנו נקבל השקעה של 1 ורבע שקלים בחזקת 4. כמה זה כסף? בואו נראה, 1 ועוד רבע, וזה בחזקת 4, נקבל לנו 2 שקלים ו-44 וארבע אגורות. אז עוד יותר טוב. ואז בעצם נשאלת השאלה, אחרי שנסכם את הטבלה, שימו לב, אנחנו רואים שכמה שריבית שנותנים לנו היא לרגעים יותר תקופים, אנחנו רואים שאנחנו מקבלים יותר כסף. אז פה בעצם נשאלת השאלה, אולי כדאי שבבנק תהיה, אה, יהיה מתן ריבית כל יום. ואז אנחנו נקבל בכלל סכום הכי גדול של כסף, או תהיה מתן ריבית כל שעה בבנק, אולי נצליח להגיע לאיזשהו סכום מאוד מאוד גדול. ואז בעצם מה שאנחנו רואים, שכל מה שכתוב לנו בתבנית בצד שמאל, בטבלה בצד שמאל, אנחנו אולי נוכל להכליל את ה... את התוצאות שלנו ולראות שבעצם כל התוצאות שלנו הן בתבנית של 1 ועוד 1 חלקי n בחזקת n. שימו לב איך זה בא. בבנק ב' אנחנו קיבלנו כל חצי שנה ריבית ואז אחרי פישוטים שעשינו ראינו שכל הפישוט מסתכם בחזקת 2. בבנק השלישי הייתה לנו חלוקה לשלוש פעמים בשנה ואחרי פישוט, כל זה, כל הביטוי בסוגריים הסתכם לנו בחזקה שלישית. ובדיוק אותו דבר בבנק ד', היינו שהחלוקה הייתה כל שלושה חודשים, כלומר חילקו שנה לארבע חלקים וקיבלנו בפישוט בחזקת ארבע. ואז מכאן יש לנו תבנית שאנחנו יכולים להגיד שאם אנחנו נחלק, לכמה חלקים נחלק את הריבית שלנו, נקבל בדיוק אותה חזקה. עכשיו בואו נבדוק. יכול להיות באמת, אם אנחנו נשקיע את הכסף שלנו לה... בהשקעה של כל יום, אולי אנחנו נקבל השקעה הכי גדולה. אז בואו נבדוק עם המחשבון מה יש לנו. אחד ועוד. אחד חלקי, 365 ימים, וכל זה בחזקה. 365, בואו נראה מה נותן לנו מחשבון. המחשבון נתן לנו 2.71 עם כמה ספרות עוד נוספות. אז מה זה אומר? שבעצם, הנה זה הפתרון, זה המספר המלא שאנחנו מקבלים, ואז בעצם מה שאנחנו רואים שלפתע, שימו לב, המספר הוא, החזקה היא נורא נורא גדולה, אבל המספר לא גדל, כי מקודם היה לנו 244, היה לנו 237, וזה 2.71. ואז בעצם אני רוצה לחזור כאן ולהגיד שקודם כל המושג הכלכלי הזה הוא נקרא ריבית דה ריבית, שבעברית פשוטה זה בעצם ריבית על הריבית שכבר קיבלנו. אז בעצם מה שאנחנו נוכל לראות שזה לא משנה לכמה שיותר חלקים אנחנו נחלק את המתן הריבית שלנו, אנחנו לא נוכל להגיע יותר מאיזשהו מספר. אנחנו יכולים לקחת עוד דוגמאות רבות ואנחנו נראה שבעצם בערך אנחנו תמיד נגיע לאיזשהו מספר שהוא יהיה 2.71 עם ספרות נוספות אחרי נקודה. למספר הזה, שימו לב, קוראים לו מספר E, והוא מספר נוסף uh, קבוע במתמטיקה, מלבד מספר פאי שאותו אנחנו מכירים כקשר בין קוטר המעגל והיקף שלו. אז מספר E בעצם, משמעות של מספר E, שימו לב, זה גבול של סדרה מסוימת בשאיפה לאין סוף. ומספר E, כמובן ראינו, שהוא בעצם בא אלינו עכשיו מעולם הכלכלה, ריבית דריבית. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה ולבקש לחשב. שיפוע למשיק לגרף של שתי הפונקציות, 2 בחזקת x ו-3 בחזקת x בנקודה 0,1. אנחנו יודעים שזאת נקודה מאוד מעניינת, שכל הפונקציות מסוג a בחזקת x, הנקודת חיתוך שלהם היא 0,1. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נגזור את הפונקציות שלנו, ונגזרת של פונקציה y. 2 בחזקת x, היא הנגזרת שלה היא y שווה 2 בחזקת x כפול lan2. ונגזרת של פונקציה 3 בחזקת x, הנגזרת שלה היא 3 בחזקת x lan3. כדי למצוא שיפוע של המשיקים לשתי הפונקציות האלו, אנחנו צריכים לתוך הנגזרת להציב את נקודת אפס שלנו. בואו נראה. אם אנחנו נציב אפס, בואו נראה מה נקבל. שתיים בחזקת אפס כפול לן שתיים, שווה ללאן שתיים, ושלוש בחזקת אפס לן שלוש, שווה ללן שלוש. כמובן שיותר קל לנו לראות הבדל בין lan2 ו- 3 במספרים יסרוניים, כי מכאן אנחנו רק יכולים להבין שלan2 הוא יותר קטן מ- lan3, אבל ערך המדויק שלהם, של lan2 הוא יהיה 0.693, ואם אנחנו נסתכל על lan3, אז lan3, הערך שלו הוא 1.090 ואפילו 9, כי יש לנו 6 אחרי 8. ואז בעצם מה שאנחנו רואים, שיש לנו שתי פונקציות, 2 בחזקת X ו-3 בחזקת X, ושבאותה נקודה, שימו לב, לאחד מהם יש שיפוע שהוא עדיין קטן מאחד, ולשנייה הוא כבר גדול מאחד. ואז מה שמעניין אותנו זאת שאלה, אז איפה בעצם, האם קיימת פונקציה שבה שיפוע, שיפוע בנקודה 0-1 יהיה שווה ל-1? ואז אנחנו עכשיו נדבר על, יש לכם פה גם טבלה מסודרת, אוקיי? ואני אמחק כדי שנוכל לראות. את הגרפים, כי השאלה הבאה שלנו תהיה קשורה לגרף, לגרף, ובואו נמחק לנו את הכל. אוקיי, ומה שאנחנו רואים כאן זה, שימו לב, בגרף הזה יש לנו שני גרפים, גרף כחול וגרף אדום. גרף אדום הוא גרף של הפונקציה. איך אנחנו יודעים את זה? כי בעצם אנחנו יודעים שנקודת חיתוך עם ציר ה-X היא בנקודה 0.1 וגרף כחול הוא מתחתיו, כי נקודת חיתוך שלו עם ציר ה-X היא בנקודת lan2. ואם אנחנו נסתכל על גרף של הפונקציה וגרף של הנגזרת של 3 בחזקת X, אנחנו נוכל לשים לב שהפונקציה שלנו היא עדיין בצבע אדום, היא עוברת דרך נקודה 1. אבל גרף הנגזרת הוא קפץ מעל, שימו לב, לגרף בתמונה הימנית, נגזרת נמצאת מתחת לגרף הפונקציה, ובגרף השמאלי, בתמונה השמאלית, התהפך העניין. ואז בעצם נשאלת השאלה, האם קיימת פונקציה? ושימו לב לעוד דבר, שהגרפים של פונקציה ונגזרת הם נורא נורא צמודים. ואז פה יכול להיות uh, הגיוני לשאול שאלה, האם ישנו מצב שבו גרף הפונקציה וגרף הנגזרת יכולים להתלכד, שהם נראים אותו דבר? ובשביל זה אנחנו נשתמש ביישומון של שהכינו לנו במטח, ובואו נראה איך זה עובד. שימו לב מה יש לנו בשרטוט, יש לנו פה סרגל גרירה עם A, A זה הבסיס uh, שלנו, אוקיי? Okay? ואנחנו, שימו לב, יש לנו פונקציה F של X, שזאת פונקציה מערכית שלנו, ויש לנו uh, פונקציה G, אוקיי? Okay? עכשיו שימו לב, כשאני מזיזה את בסיס A שלי, שימו לב, כשהבסיס שלי הוא היה 2, שהוא היה שתיים או טיפה יותר, שימו לב שאנחנו קיבלנו אה, גרף הנגזרת, אוקיי? הוא יהיה לנו ב... אה, גרף הנגזרת, הוא יהיה לנו במקווקו, אוקיי? ואם אנחנו נמשיך לגרור אותו, שימו לב, שימו לב, אני גוררת, ואז אנחנו רואים שגרף ה... אה, גרף המקווקו וגרף ה... אה, חום הם מנסים להתקרב, הם מתקרבים, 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 מתקרבים אחד לשני, ושימו לב לשינוי של A, אני אנסה להתקרב כמה שיותר, ואז שימו לב, אנחנו רואים שבאיזשהו מצב הם התלכדו. ושוב שימו לב מה זה A, A זה איזשהו מספר שהערך שלו בערך 2.71. ואז בעצם עכשיו אנחנו הגענו לעוד גילוי ועוד הסבר למספר E. מספר E הוא מספר בעצם שבו הגרף של פונקציה וגרף של נגזרת של פונקציה מעריכית הם מתלכדים. או שאנחנו יכולים להגיד שבו שלפונקציה Y שווה E בחזקת X בנקודה 0 פסיק 1, שיפוע המשיק יהיה שווה ל-1. ואז בעצם, במובן הזה, גילוי של מספר E בעצם ענה לנו על שאלה שקיימת פונקציה מעריכית שגרף הנגזרת שלה תואם לגרף של פונקציה עצמה. אנחנו נצא להפסקה, ואחרי הפסקה אנחנו נגזור פונקציות שכוללות את מספר E בתוכן. נצאנו להפסקה בשני גילויים מעניינים של מספר E שאחד מהם קשור לעולם הכסף, ריבית דריבית, וראינו שבעצם לא משנה לכמה חלקים אנחנו נחלק את הריבית uh, של ההשקעה שלנו, מקסימום שנוכל לקבל זה איזשהו מספר ששואף ל-2.71, וקראנו למספר הזה E. מצד שני, הסתכלנו על שתי פונקציות, 2 בחזקת X ו-3 בחזקת X, וניסינו למצוא שיפוע של משיק לשני הגרפים האלו בנקודה 0,1, וגילינו שאחד מהם קטן מ-1, השיפוע השני גדול מ-1, והמטרה שלנו הייתה למצוא פונקציה כך ששיפוע של המשיק שלה בנקודה 0,1 יהיה שווה ל-1, או במילים אחרות חיפשנו פונקציה שגרף הנגזרת שלה יתלכד עם גרף של הנגזרת. ובואו נשלים את המושגים שלנו. אז אם אנחנו כבר דיברנו על נגזרת של פונקציה מעריכית, נכנסנו לעולם הלוגריתמים, ולוגריתמים גם למדתם באלגברה של חזקות ולוגריתמים, ואז אנחנו מדברים על הגדרה שישנו לוגריתם b על בסיס a, ואז יש לוגריתמים מיוחדים שהראשון מהם זה לוגריתם על בסיס 10, שימו לב שבספרות, גם בארץ וגם בספרות בינלאומית, אנחנו משתמשים בשני הסימונים, או לוג בי או LG בי בלי לכתוב את הבסיס. ואז ככה כולם יודעים שהבסיס של הלוגריתם הזה הוא 10. ולוגריתם נוסף קוראים לו לוגריתם טבעי, שעליו דיברנו עכשיו, שהבסיס שלו E. ואז אנחנו כותבים lan b, לוגריתם טבעי ממילת טבע באנגלית nature לוגריתם של טבע. ובואו נראה, בתחילת השיעור דיברנו על זה שאנחנו גם נלמד איך, איך גוזרים פונקציות e בחזקת x, ואיך חוקרים את הפונקציות מהמשפחה של פונקציות מעריכיות. אז מה שאנחנו יכולים להגיד זה שבמקום לכתוב כל פעם פונקציה y שווה 2.71 בחזקת x, ישנה הסכמה שאנחנו כותבים y שווה e בחזקת x. ואז בואו נראה מה הנגזרת של הפונקציה הזאת. כבר דיברנו על זה, כי חיפשנו פונקציה שהיא -E תהיה בדיוק כמו הנגזרת שלה. ואם אנחנו עכשיו נגזור את הפונקציה e שלנו, אנחנו נקבל e בחזקת x lan e, ומכיוון של lan יש בסיס e, אנחנו נוכל להגיד שהביטוי הזה יסתכם לנו בביטוי e בחזקת x כפול 1, או e בחזקת x. כלומר, מכאן אנחנו נסיק מסקנה שפונקציה e בחזקת x ונגזרתה זהות זו. לזו. בואו נראה איך אנחנו גוזרים את הפונקציות וחוקרים אותן. אז מבקשים מאיתנו לגזור פונקציה מינוס שבע E בחזקת X. בואו נסתכל על הפונקציה הזאת. מינוס שבע זה מקדם, ויש לנו פונקציה E בחזקת X. כדי לגזור את הפונקציה, אנחנו נשאיר את המקדם ללא שינוי, ונכפיל בנגזרת של E בחזקת X, שזה בדיוק אותו. דבר. כשאנחנו מסתכלים על פונקציה נוספת בצד שמאל, אנחנו רואים שהפונקציה הזאת יש לה מעריך מורכב, ואז אנחנו רואים שהפונקציה הזאת היא בעצם פונקציה מעריכית מורכבת, ואז הנגזרת שלה היא נגזרת חיצונית כפול נגזרת פנימית. בואו נבדיל איפה יש לנו כאן נגזרת חיצונית ונגזרת פנימית. E בחזקת X זאת נגזרת חיצונית, והמעריך שלנו שהוא הרכבה, הוא יהיה פונקציה פנימית. אז הנגזרת שלנו תירשם ככה: E בחזקת X בריבוע מינוס חמש X ועוד שבע, כפול נגזרת של מעריך. ואם אנחנו... נפשט, אם אנחנו נפשט, נקבל שתי x פחות חמש. אני חושבת שעדיף לכתוב את הסוגריים האלו תמיד בהתחלה, כי בעצם אנחנו בדרך כלל גוזרים כדי אחר כך להמשיך לפתרון של המשוואות, ואז יהיה לנו יותר קל לפתור משוואה בצורה. בואו נראה עוד סוגים נוספים של הפונקציות. בואו נתמקד בפונקציה נוספת, x בחזקת 2 כפול e בחזקת מינוס x בחזקת 2. אם אנחנו מסתכלים על הפונקציה הזאת, אנחנו יכולים לראות שבעצם יש לנו כאן פונקציית מכפלה, כי אם אנחנו מסתכלים על הביטוי הזה וננסה לפרק אותו, אז יש לנו לחוד פונקציה x בחזקת 2 ולחוד פונקציה e בחזקת מינוס x בריבוע. אנחנו יודעים בנוסחה הזאת יש גם בדף נוסחאות, אנחנו נגזור אותה כפונקציית מכפלה. אז אנחנו נפרק אותה, בואו נחליף צבע דיו לשחור כי זה יותר נעים, ויש לנו f שזה x בחזקת שתיים. ויש לנו g, שזה e בחזקת מינוס x בריבוע, וכל אחד מהפונקציות האלו אנחנו נגזור. f' אנחנו נקבל 2x, ו g וg' אנחנו נקבל שוב פונקציה e שיש מולנו היא פונקציה מורכבת, כי מעריך שלה מורכב מפונקציה מינוס x בריבוע, ואז הנגזרת שלה תהיה e בחזקת מינוס x בריבוע. נגזרת חיצונית כפול נגזרת פנימית, שנגזרת פנימית במקרה הזה יהיה מינוס שתי איקס, ושוב עדיף את הביטוי הזה לכתוב בהתחלה כדי שהוא לא ילך לנו לאיבוד כולל מינוס. עשינו חלקים של הפונקציה, עכשיו בואו נרכיב אותה חזרה. נגזרת הכוללת תהיה f' g 2 x כפול e בחזקת מינוס x בריבוע ועוד מינוס, שימו לב, 2x כפול e בחזקת מינוס x בריבוע. זה שלב הראשון בכתיבת הנגזרת והוא מאוד חשוב. רק אחרי שהרכבנו את הנגזרת אנחנו נפתח סוגריים. 2x, e בחזקת מינוס x בריבוע, אנחנו נשאיר. פלוס מינוס, ייתן לנו מינוס. 2x כפול x בחזקה מינוס... רגע, יש לנו טעות, כי כאן זה x בריבוע, x בריבוע. אוקיי, okay, מינוס x בחזקת 2. אנחנו יכולים להשאיר את הנגזרת ככה, או קצת לעצב אותה, ולהוציא גורם משותף החוצה. יש לנו שתיים גורם משותף, יש לנו x גורם משותף, ויש לנו e בחזקת מינוס x בריבוע, גם גורם משותף. ואז מה נשאר לנו בתוך הסוגריים? במקום ביטוי הזה נשאר לנו אחד. ומהביטוי הזה יישאר לנו x, ואז בואו נכתוב את זה יפה, 2 xe בחזקת מינוס x בריבוע כפול 1 מינוס x, וזאת נגזרת, זאת צורה די סופית. בואו נמשיך ונראה עוד סוגים. יש לפנינו פונקציה שאפשר להתייחס אליה בכמה אופנים. אבל מה שבולט לנו לעין, שבעצם זאת מנה. אז יכול להיות שכדאי לנו לגזור אותה כמנה. ואז אנחנו רואים ש-f שלנו יהיה 3, ו-g שלנו יהיה e בחזקת x פחות 1. נגזרת של מונה ייתן לנו 0, ונגזרת של מחנה ייתן לנו e בחזקת x, מכיוון שמינוס 1 הוא... מתבטל לנו בגזירה, כי נגזרת של כל מספר קבוע שווה לאפס. ומכיוון שזאת מנה, אנחנו נרכיב את החלקים עם סימן מינוס. אז הנגזרת שלנו במונה תהיה אפס כפול סוגריים F' G מינוס שלוש כפול E בחזקת X. כל זה לא לשכוח, לחלק לפונקציה g בריבוע. שווה מפשטים. אפס כפול כל מספר או כל ביטוי, אנחנו נקבל אפס. ואז במונה אנחנו נקבל ביטוי מינוס שלוש e בחזקת x. חלקי e בחזקת x פחות אחד בריבוע. וזאת צורה סופית של הפונקציה. של הנגזרת סליחה. בואו נראה עוד שאלה, עוד הרכבה של פונקציה, ושוב אנחנו רואים שזאת פונקציה מורכבת, מכיוון שאנחנו רואים שפונקציה e שלנו מכוסה בשורש. אז במקרה הזה שימו לב מהי פונקציה פנימית ומהי פונקציה חיצונית. פונקציה חיצונית היא פונקציה שורש, כי בעצם שימו לב עומדת על כל הפונקציה e בחזקת e. כדי לגזור את הפונקציה הזאת, אנחנו נרכיב אותה בצורה הבאה. אנחנו יודעים שנגזרת של שורש היא בעצם, אנחנו נכתוב בצד, אם יש לנו פונקציה f של x ואנחנו רוצים את הנגזרת שלה, אנחנו יודעים שהנגזרת שלה תהיה f' של x חלקי פעמיים שורש f. של x, וזאת הנוסחה שבה אנחנו נשתמש כדי לגזור את הפונקציה. ואז מה אנחנו נקבל? אם אנחנו נראה הנגזרת הפנימית שלנו f' של x, זה יהיה e בחזקת x חלקי פעמיים שורש e בחזקת x. כמובן, אנחנו יכולים להתייחס כאן לזה שאנחנו uh, לא תמיד משאירים uh, שורש במחנה, ואז בעצם אנחנו יכולים, uh, אם אנחנו נכפיל מונה במחנה בשורש, אנחנו נוכל uh, לבטל שורש במחנה. או אפשר להשאיר את הנגזרת ככה. בואו נראה, בואו נחליף לנו צבע כדי להבליט את הדבר הזה. אוקיי? Okay, אנחנו נכפיל מונה ומחנה בביטוי E בחזקת X בשורש. למה אנחנו יכולים לעשות את הדבר הזה? כי בעצם אנחנו יודעים שכשאנחנו כופלים מונה ומחנה באותו מספר, המשמעות לא משתנה, כי E בחזקת X בשורש במונה ובמחנה, בעצם משמעותו זה 1. אז בואו אני אמחק את זה ונכתוב את זה יפה. נכתוב את זה יפה, כפול שורש e בחזקת x וכפול שורש e בחזקת x, ואז כל הביטוי שלנו בעצם, אנחנו נוכל לרשום את זה יפה, e בחזקת x כפול שורש e בחזקת x, חלקי פעמיים e בחזקת x, וזאת צורה סופית של נגזרת. נמשיך. משוואת המשיק לגרף הפונקציה. מצא משוואת המשיק לגרף הפונקציה y שווה 2 ועוד e בחזקת מינוס x ונקודה x שווה lan3. משוואת המשיק, אנחנו יודעים שמשוואת המשיק זאת משוואה מסוג y פחות y1 שווה ל-m x פחות x1. לגרף הפונקציה בנקודה. אנחנו יודעים שכדי למצוא משוואת המשיק לגרף הפונקציה, אנחנו צריכים את הפונקציה, את הנגזרת שלה, שיפוע ונקודה. הפונקציה שלנו היא 2 ועוד e בחזקת מינוס x. הנגזרת שלה היא 2, נגזרת של 2 זה 0, ועוד e בחזקת מינוס x כפול נגזרת פנימית מינוס 1 מינוס e בחזקת מינוס x. אנחנו יודעים שמשמעות הנגזרת היא שיפוע בנקודה. הנקודה שלנו היא lan3. ואז אם אנחנו נציב lan3 לנגזרת, אנחנו נקבל את השיפוע. עיצבנו, וכרגע אנחנו ניקח מחשבון ונחשב את השיפוע. אז מינוס שיפט E בחזקת מינוס לן שלוש, זכור סוגריים, שווה, בואו נראה שוב, אה, מינוס E. מינוס n3, סקור סוגריים, סגור סוגריים, שווה. קיבלנו מינוס שליש. אז שיפוע המשיק הוא מינוס שליש. אנחנו יודעים שלכל נקודה יש לנו x ויש לנו y. כדי לחשב y של נקודת ההשקה, אנחנו נציב lan3 אל תוך הפונקציה 2 ועוד e בחזקת מינוס lan3. ושוב, מחשבון יעזור לנו כאן מאוד, ונחשב שתיים ועוד, שיפט לן בסוגריים מינוס לן שלוש, סגור סוגריים, שווה, וקיבלנו שבע שלישים. בואו נבדוק את זה לעומק, שתיים מינוס לן שבע שלישים. ועכשיו נציב את הנתונים שלנו למשוואת הישר. y פחות 7 שלישים שווה שיפוע שלנו מינוס שליש x פחות lan 3. נפתח סוגריים. ונעביר אגפים, ונפשט לנו את הביטוי, כלומר נאחד ביחד את כל המספר הזה, ונקבל מינוס שליש x, ועוד שוב מחשבון. יש לנו שליש lan3, ועוד שבע שלישים, שזה שווה ל-2.6995, וזאת תהיה משוואת המשיק של פונקציה שתיים ועוד אי בחזקת מינוס איקס, בנקודה איקס שווה לן שלוש. בואו נראה, התרגיל הזה ישנו אה, פטור מסודר, ולפני שאנחנו נסיים את השיעור, אנחנו נדבר דקה על uh, חקירה של פונקציה, פונקציה E בחזקת X, שהחקירה שלה בעצם היא חקירה רגילה, הכוללת חמישה סעיפים שאנחנו uh, יודעים אותם החל מכיתה י', ושימו לב שהפונקציה שיש לפנינו היא פונקציה מורכבת מאוד, והיא פונקציית מכפלה. מסוג uh, uh, שורש גם. אז בואו רק ביחד נגזור את הפונקציה ותסיימו את השאלה בבית. אז יש לנו פונקציה f שהיא שורש x, ופונקציה g במקרה הזה היא פונקציה e בחזקת מינוס x. כדי לגזור, אנחנו נשתמש בכלל גזירה של שורש, אחד חלקי פעמיים שורש x, נוסחה הזאת גם ישנה בדף נוסחאות. ו-G-Tag ייתן לנו E בחזקת מינוס X כפול מינוס 1, שאחרי כתיבה, uh, כתיבה uh, יותר uh, נכונה, אנחנו נקבל מינוס E בחזקת מינוס X. ונאחד את החלקים של הנגזרת, נקבל 1 חלקי פעמיים שורש X כפול e בחזקת מינוס x ועוד שורש x ועוד שורש x כפול מינוס e בחזקת מינוס x. וצ'יק צ'אק נפשט את זה יפה, נקבל שהנגזרת שלנו תהיה מינוס e בחזקת x חלקי שתיים שורש x, פלוס הזה ומינוס הזה ייתן לנו מינוס בסיכום, שורש Uh, שורש, כאן זה שורש x טעות שלי, כפול e בחזקת מינוס x. בואו צ'יק צ'אק מתקנים את ה-e ל-x, e מתקנים ל-x ומסיימים את השיעור. תסיימו בבקשה את החקירה הזאת בבית ונסיים. ياش yes.